תגידו, למה במערכת הבחירות שלנו לא מדברים על העוני, הגזענות, הפסקת הכיבוש וחתירה לשלום? ומה עם משבר האקלים? במקום זה אנחנו מקבלים את... זה ראש ממשלה היסטרי. מה שכחול לבן מכרה לציבור היה בלוף. הולכת שולל, הטלת פחד. תתבייש לך. הדברים הם שקר וכזב. היי, אני לוס וזה מגזין האקטואליה של החברתית. והפעם על הבחירות. מפאנל בחירות שהתמקד בעוני ואי ביטחון תזונתי, נעדרו מפלגות השלטון שהוזמנו אליו, כך שהקהל נאלץ להסתפק בלשמוע פתרונות לעוני מפי מפלגות האופוזיציה, שמקוות הפעם להצליח להרכיב את הממשלה. בסופו של דבר יש פה מאבק בין מדיניות סוציאל דמוקרטית שלוקחת מאיפה שיש ומעבירה לאיפה שאין, אבל עיני לא צרה במי שיש לו, אבל הוא קיבל משהו גם בזכות המדינה הזאת. ולכן המדיניות של העבודה גשר היא לדעת ולהעביר חזרה את הדבר הזה. צריך לנגוס יותר בתקציבים של הטייקונים הגדולים והחברות הגדולות. שתבינו, אחוזי מס הכנסה שמשלמים החברות על הרווחים שלהם, הוא הרבה יותר קטן ממה שאני ואתה כאזרח פשוט משלמים על ההכנסה שלנו. והגיע הזמן שזה ישתני. אי אפשר להתעלם מהעובדה שסדר העדיפויות במדינה הזו בהקצאת התקציבים הוא מעוות, הוא נכנס לשמר את הכיבוש ולשמר את ההתנחלויות, ושם זורם הכסף ואף אחד לא שואל. אם הרשימה המשותפת ועבודה גשר הצביעו על הצורך לשנות סדרי עדיפויות, נציג כחול לבן התמקד בצורך להחליף את השלטון, ואז הכל יהיה בסדר. בשביל לפתור את סוגיות העוני או לצמצם פערים בחברה הישראלית, צריך להחליף מדיניות. כדי להחליף מדיניות, מה לעשות? צריך שכחול לבן תהיה מפלגה שתרכיב את הממשלה הבאה. יש פה גם קהל לא שגרתי, ובאו ח"כים שבאמת אכפת להם, וזה איזשהו דיאלוג, שאני מקווה שהוא גם דיאלוג מתמשך, וימשיך אחר כך גם לשינוי מדיניות. פנינו במשך כשבועיים שלושה, יום-יום, שעה-שעה, ולא היה אף אחד, לא מהליכוד, לא משס ולא מימינה שנאות לבוא לפה היום. ישראל ביתנו היה מועמד שהתחייב להגיע ונבצר ממנו להגיע. לא היה מישהו אחר במפלגה שיכל להרים את הדגל הזה. לא רק העוני נהדר משיח הבחירות, אלא גם משבר האקלים ואי העמידה ביעדים שהממשלה התחייבה אליהם. כדי להתמודד עם משבר האקלים, כיפת ברזל לא תעזור, אלא דווקא שיתופי פעולה עם המדינות השכנות בנושאים כמו מים, אנרגיה, זיהום וכדומה. תנועת עומדים ביחד קיימה יום עיון שהציג את משבר האקלים כמשבר פוליטי, הקשור לשיטה הכלכלית והפגיעה המיידית, שוב, בעניים. תראו, אני חושב שישראל היא המדינה היחידה שלא עשתה קמפיין ממשלתי בנושא האקלים, משבר האקלים, כן? אני מכיר קמפיינים שונים שנעשו בצרפת, גרמניה, בכל וכל, שהמדינה שמה משאבים כדי שהדיסקט יתחלף אצל הציבור. בישראל נאדה, שום דבר כזה. רוב האנשים בכלל לא מודעים שאנחנו חיים במשבר. עכשיו תגידו לי, איך אפשר להגיע למצב שבו יש דברים כל כך דרמטיים שיודעים אותם, האמת, משנות ה-50, ובכל זאת, רוב הציבור לא יודע אותם. אז לכן הדרישה הראשונה היא מהממשלות, קודם כל מהממשלות, אבל גם מכל אחד מאיתנו, זה תאמרו את האמת ותכירו את האמת ותלמדו את האמת. דבר שני, זה שתפעלו עכשיו, לא בעתיד, אין לנו זמן בכלל, צריך עכשיו לעשות את הטרנספורמציה. והדרישה השלישית היא, תחשבו מחדש על המנגנונים הדמוקרטיים. המערכת הפוליטית הנוכחית הוכיחה שהיא לא מסוגלת לייצר את השינוי הגדול שצריך. את הפאנל המלא תוכלו לראות באתר הטלוויזיה החברתית. מפלגות המרכז והשמאל ויתרו על הקול הרוסי. שאלתם את עצמכם למה? איך זה קרה? כתבה שעוסקת באובדן האמון בין מפלגות המרכז-שמאל לציבור הרוסי בארץ, תעלה לאתר חברתית בימים הקרובים. ובינתיים, קבלו טעימה מהכתבה. יש איזושהי אכזבה הדדית בין שמאל-מרכז לבין הקהילה דוברי רוסית. טולקה נתניהו, טולקה ליכוד, טולקה מחל, טולקה מחל.
одной стороны, есть мнение, что русские, не надо на них тратить силы, они все стройными рядами будут голосовать за Либермана, и поэтому бог с ними, пусть вот Либерман с ними и общается. היה לנו מטה דוברי רוסית ב-2013, ב-2015 הוא היה קטן יותר. חושבת שבאיזשהו מקום היה איזה רגע של ויתור. אני יותר סיכוי שדמצת את זה. я обращался раз шесть с момента, как он стал. אין שום כוח שמאל. הם פשוט לא נמצאים. הם לא בשיח, הם לא יכולים לנצח בלוטו. הם לא קנו כרטיס. לא ויגוד! יש מי שיודע לעשות את העבודה. דמיינו לכם שהרשימה הערבית המשותפת תשב בקואליציה. האם זה היה עוזר להם לטפל במצוקת הדיור של החברה הערבית? רוב תוכניות המתאר ביישובים הערביים או שלא מאושרות או שלוקח שנים לאשר אותן. תושבים רבים נאלצים לבנות על אדמה פרטית בלי שתוכנית המתאר אושרה, ואז הם מקבלים צווי הריסה. ולערבים, כידוע, הורסים באמת, גם כשגרה בנגב וגם בערים המרכזיות. למשל בקלנסואה, שם הייתה הריסת בתים מסיבית ותוכניות המתאר אושרו 15 שנים לאחר שהגישו אותן. مشكله التخطيط والبناء ليست مشكله كلنسوي فقط بل مشكله الوسط العربي في داخل دوله اسرائيل. خارطه الهيكليه التي اعدت سنه 2002 صدقوا عليها بال 2017 بتوفي تطلبات الكلنسوي لسنه 2001 يعني هذه كلها ما جابتش شيء جديد لك لسوي بدهم يحشرونا بدهم يضغطونا راح نكمل في البناء حلول القانون مش مساعدنا الدولة بتساعدناش كثير هذا مش سر الكتابه مليئه على مصكات الديور بكلانسوا تعلى لاطر التلفزيون الخبراتيه بايام القربين عشان نعمل انبوكسينج لتفاهه של הצבעת מחאה او بمילים אחרות מי שרוצים להשפיע בלי להצביע פתק לבן. המחשבה שפתק לבן משמש כהבעת מחאה שאין למי להצביע היא טעות די רווחת. למעשה, בישראל, הפתקים הלבנים נחשבים ככל פסול ולא יותר, כך שמחאה זה לא. דונלד דאק. יש מקומות בעולם בהם אפשר לכתוב על פתק לבן שם כלשהו שאינו מבין המועמדים. בשוודיה ובפינלנד, הצבעת מחאה נפוצה היא עבור דונלד דאק, אם כי הוא אף פעם לא קיבל מספיק קולות כדי להיכנס לפרלמנט. לפעמים הצבעת מחאה יכולה לשנות את המפה הפוליטית. מפלגת הגמלאים, זוכרים אותה? ההפתעה של הבחירות לכנסת ה-17, שזכתה ב7 מנדטים מעל לכל התחזיות. בניתוחים שנעשו אז, שיעורי הצבעה הגבוהים למפלגה הוסברו כהצבעת מחאה כנגד המדיניות הכלכלית שפגעה בשכבות החלשות, וכביטוי של ייאוש מהפוליטיקה הישראלית. האם לדעתכם תהיה הצבעת מחאה גם בבחירות האלה? איימן עודה, הרשימה המשותפת. מאז שנות ה-70, שיעורי הצבעה ביישובים הערביים נמוכים יותר מאשר ביישובים היהודיים. אבל בבחירות 2013, ובמיוחד ב-2015, הפער הצטמצם. ואז הגיעו בחירות 2019, ושיעורי הצבעה ביישובים הערביים שוב ירדו לפחות מ-50%. מחאה בעקבות חוק הלאום, אכזבה בהתפצלות הרשימה המשותפת, כנראה שיש הרבה סיבות. מתקות, ים. המקום האולטימטיבי לבלות בו את יום השבתון למי שבוחרים שלא לבחור. אחרי 3 מערכות בחירות רצופות שבהם עלה שיעור הצבעה, במערכת הבחירות האחרונה נרשמה דווקא ירידה של כמעט 4% לעומת בחירות 2015. האם אי הצבעה היא ביטוי למחאה, ייאוש או סתם עצלנות? הקופסה כבר ריקה והבחירות מתקרבות. אז האם רק מי שמצביע משפיע? אולי גם מי שלא מצביע משפיע? השתתפות בבחירות מחזקת את המשטר הנוכחי. אולי פוליטיקה של התנגדות צריכה כאקט הצהרתי דווקא לא להיות חלק ממנו? אני אחשוב על זה בים, אחרי שאצביע כמובן. ומה אתן חושבות על מי שלא מצביע? ספרו לי בתגובות. אם אתם עדיין מתלבטים למי להצביע, הנה ניסוי מחשבתי שיעזור לכם להחליט במי לבחור. נגיד שאתם לא יודעים מי תהיו לאחר הבחירות לכנסת. גבר, אישה, פלסטינית, מזרחי, חולת סרטן, פועל ניקיון או בעלת הון. באיזה מפלגה תבחרו? ההנחה היא שכולנו נרצה להבטיח צדק והוגנות לכל אחד מהסטטוסים החברתיים, כי הרי אנחנו נוכל למצוא את עצמנו שם לאחר הבחירות. הניסוי הזה הוא לא המצאה שלנו, אלא מבוסס על תיאוריית הצדק של הפילוסוף ג'ון רולס, מסך הבערות. אם היינו פועלים כמו הניסוי המחשבתי הזה, המפלגה שדוגלת בשוויון ובצדק המרבי לכולם, הייתה המפלגה הזוכה. ניסוי מחשבתי מעניין, נסו אותו ביום הבחירות. למורות ולמורים,
תוכלו למצוא באתר של עמותת קדמה מערך שיעור לקראת הבחירות המבוסס על התיאוריה של מסך הבערות. אולי לדור הבא הניסוי המחשבתי הזה יעזור. אנחנו סיימנו להפעם. מזמינות אתכן להגיב פה למטה, לשאול אותנו שאלות פרובוקטיביות, לאתגר ולחדש לנו. בשביל זה אנחנו פה. אל תהססו גם ללחוץ על שיתוף, כך שעוד אנשים יגיעו לתכנים של החברתית, כדי להחזיר את הנושאים החברתיים לקדמת הבמה. להתראות במהדורה הבאה. אז אני כרמל, אני פעיל במעגל האקלים ובמעגל ירושלים, ואני ביחד. הפאנל הזה נקרא המשבר כהזדמנות פוליטית, איך ההתמודדות עם משבר האקלים יכולה להיות טובה לכולנו. אז נתחיל עם ערן, בבקשה. אני חושב שאחד הדברים שחייבים לאמר בכל הנוגע למשבר האקלים הוא שאנחנו לא יודעים. כלומר, אנחנו יודעים הרבה מאוד דברים, אבל יש הרבה יותר אי ודאות לגבי המופעים. גם המופעים האקלימיים, האקולוגיים, אבל בטח בטח המופעים החברתיים שכרוכים בכך. אז אני מסייג מראש את מה שאני הולך לומר, מכיוון שמה שאני אומר זה אסמך הידע הקיים היום, אבל מערכות כל כך מורכבות, גם האקולוגיות וגם החברתיות, כך שיכולים להיות גם כן דברים חדשים. אבל הגוד ניוז שהמורכבות הזאת יכולה גם להחריף את המצב, אבל אפשר גם כן לתקן. כלומר, ואני חושב שבסוף דבריי תבינו למה עשיתי את הקדימון הזה. כאשר מדברים על מופעים חברתיים של משבר האקלים, בדרך כלל מדברים על חמישה מופעים משמעותיים ביותר. אחד מהם זה תופעת האקלים, השני זה תופעות של אי-יציבות פוליטית, יכול להיות השלכות של מלחמה, כזאת מלחמות ומהפכות כתוצאה מכך. המופע השלישי מדבר על פערים חברתיים, שגם הם דרך אגב יכולים להוביל לאי-יציבות פוליטית. תופעה חברתית שלישית היא כרוכה במגפות ומחלות שמשפיעות כמובן על הרכבי אוכלוסייה, התמודדות עם אותן מחלות. והמופע האחרון שהוא יותר מוכר, איך מתמודדים עם האסונות טבע עצמם. בתופעות טבע עצמם, אוכלוסיות שונות, כמו שדוב רמז, שיש אוכלוסיות מסוימות שיכולות להתמודד טוב יותר באוכלוסיות אחרות. אני רוצה להתחיל עם תופעת הפליטים. כבר היום רוב פליטי העולם הם פליטי אקלים, הרבה יותר מפליטי מלחמות, הרבה יותר מפליטים אחרים, כאשר כמובן שוב פעם המונח פליטי אקלים הוא גם מונח מורכב. מדברים על יותר ממיליארד פליטי אקלים ב-50 שנים הקרובות שהסתובבו בכל כדור הארץ. באזור שלנו יש מספרים שונים, מדבר על השכונה שלנו, יש מספרים הנמוכים ביותר מדברים על 40 מיליון פליטים בשנים הקרובות, המספרים הגדולים יותר מדברים על 140 מיליון פליטים בשנים הקרובות, וזה באזור שלנו. צריך להבין שגם ישראל מאוד רגישה, מכיוון שמדברים על דוח ה-IPCC, מסמנים כל מיני hot spots, אז רק אנחנו באזור שלנו אנחנו מושפעים משני hot spots. אחד זה כמובן המזרח התיכון שהוא מתייבש בסדרי גודל, דבר שמאוד משפיע כמובן על האלמנטים אחרים של יציבות פוליטית, אבל כמובן גם על תופעת הפליטים. אבל גם אפריקה מתייבשת מצפון סהרה, ומן הסתם הדרך היבשתית ביותר לפליטים להגיע למדינות עשירות יותר היא דרך ישראל. הדרך השנייה היא דרך הים שאנחנו מכירים, אבל גם שם השערים ננעלים. עכשיו, זה נשמע מופשט ורחוק, אבל זה כבר קורה, זה כבר קורה הרבה זמן. אני עצמי, ב-2006, אני זוכר, בנסיעה בלדאק, צפון הודו, נוסע עם ג'יפ, ומסביבי אלפי אלפי פליטים פשוט הולכים ברגל, מתופעה של גשמים, ששם באותה התופעה ב-2006, נמחקו מעל פני האדמה 400 כפרים, כ-400 כפרים נמחקו מעל פני האדמה, ואנשים פשוט התחילו ללכת, כיוון שיש מים ומזון ומחסה וכו', זו תופעה שכבר קיימת, אנחנו די אדישים לה, מכיוון שזה נתפס כמשהו שהוא רחוק, אבל אנחנו מאוד רגישים כאשר זה מגיע כאן קרוב. וגם כאשר דיברתי עם פוליטיקאים ושאלתי אותם, איך, אוקיי, עם 40 אלף פליטים יש פה בעיה, איך מתמודדים 140 מיליון פליטים על הגדרות? האם יש לנו את היכולת להתמודד עם זה? אז כאן, וזה באמת סוגיה מאוד מאוד חשובה, מכיוון שיש עמדה אחת של וילה בג'ונגל, צריך פשוט להרים גדרות הרבה יותר גבוהות, צריך איכשהו לחסום אותן עם כלי נשק כאלה ואחרים, זה עמדה אחת.
העמדה השנייה, והעמדה דרך אגב, היא לא רק יותר פרוגרסיבית, אלא היא הרבה יותר מוכיחה את עצמה, היא לדאוג שלאנשים בצד השני לא יהיה להם את האינסנטיב להגיע. וכאן אני מגיע לכך שהמשבר האקלים הוא לא רק איום, אלא הוא באמת הזדמנות, כי אם באמת אנחנו רוצים להפחית את כמות הפליטים שתגיע לישראל, אני חושב שישראל גם צריכה לקחת אחריות על מה שקורה במקומות אחרים, ובאמת גם המדינות עשירות צריכות לקחת אחריות. זאת הדרך הכי אפקטיבית והכי מוכחת כדי למנוע ממעבר פליטים למדינות העשירות. המופע השני שדיברנו, שדיברנו על זה, היא יציבות פוליטית חיצונית. אני אתן לכם רק דוגמה אחת למה, איך משבר האקלים פה משפיע בשכונה שלנו על אי יציבות פוליטית. מצרים עד סוף שנות ה-70, עד כמעט תחילת שנות ה-80, הייתה יצואנית החיטה הגדולה ביותר באזור. היום מצרים היא יבואנית החיטה הגדולה ביותר באזור. עכשיו אם אתם מבינים את ההשפעה הזאת, כן? על מחירי מזון ועל יציבות פוליטית היא עצומה, מכיוון שאנחנו, כאשר לפני 10 שנים יכולנו לקנות עגבנייה בשקל, ועכשיו אנחנו קונים אותה ב6-7 שקלים לקילו, זה לא כל כך משפיע על רובנו, מרוב האנשים יכולים להתמודד עם 7-8 שקלים קילו עגבנייה, אבל למצרי, לפלח ולפועל, זה פשוט שאלה קיומית, הסיפור הזה. וכמובן שהדברים האלה יכולים להניע מהלכים פוליטיים ותסיסה ויציבות, ויש תמיד גורמים רדיקליים, דתיים כאלה ואחרים שיכולים להניע כל מיני תהליכים, והדברים האלה משפיעים עלינו. אותו דבר דרך אגב, אנחנו רואים את זה גם כן בירדן, סוריה ועיראק, שגם שם הם הולכים, עוברים תהליכי ייבוש עצומים. אנחנו גם מדינת ישראל בהסכמים שלה עם ירדן, מעבירה מים לירדן, אבל גם, והגדלנו את הקצבה, אבל גם הגידול בקצבה הוא לא מספיק, והם דורשים יותר ויותר, והם צריכים יותר ויותר באמת. ובצד שני גם אצלנו פה גורמים, בעיקר גם גורמי ימין, מתנגדים להעברת עוד ועוד מים לירדן, ואנחנו מבינים כמובן את המתחים שהדברים האלה יכולים לגרום. עוד דבר שגם מאוד משפיע, כנראה שהעלויות הביטחוניות ילכו ויעלו, וכמובן שזה יושת על כולנו, העלויות האלה, הרצון לבצר את עצמנו, הרצון כמובן להגן על עצמנו. אנחנו רואים גם כן במקומות שונים שבאמת מתחילים להיות פערים מאוד גדולים בנגישות למזון ומים. אם בעבר עד סוף שנות ה-80 הייתה ירידה במספר האנשים בעולם שמתים מנגישות למים ומזון, אנחנו רואים בשנים האחרונות איזושהי עלייה, כאשר מדברים היום, המספרים היום מדברים על כמעט נדתי 30,000 אנשים ביום, משהו כזה, שמתים כתוצאה מנגישות למזון ומים, שלדעתי הצלחנו בעבר להגיע ל-25,000 אנשים ביום, מספרים גדולים מאוד. אבל אני אומר, צריך להבין שגם הפערים החברתיים גם ישפיעו על כל התרבות שלנו, התעסוקה שלנו, המקצועות שלנו יצטרכו להשתנות, ואני לא יודע כמה ואיזה מדינות נערכות, אבל יש הרבה התייחסויות לזה, להסבות מקצועיות ותהליכים כאלה ואחרים, יהיו הרבה אנשים שישארו מאחור כתוצאה מכך. גם המוצרים שלנו השתנו, מכיוון שאנחנו צריך לשנות את התקנים שלנו למוצרים שונים כאלה ואחרים, כדי שיעמדו בפני, או יעמדו בפני משבר, יהיו יותר עמידים לתופעות אקלימיות, או שאנחנו גם נשנה את התקינה, כי אנחנו רוצים שנעבור לטכנולוגיה שפחות מזהמת או פחות פוגעת באקלים, גם זה יכול דרך אגב להקר מוצרים כאלה ואחרים, וזה ירחיק את הנגישות של האנשים למוצרים הללו. המופע הרביעי שדיברנו על מחלות, תראו, שנה שעברה לנו זה נורית הזרה קטנה כזאת, ממחלת, עם מגפת האחברת, כן? שבדרך כלל נובעת מייבוש נחלים, אבל יש לנו עוד הרבה הרבה נורות הזרה כאלה ואחרות. אנחנו רואים גם כן את נגיף הנילוס המערבי ועוד כאלה דברים כאלה שהם כבר מגיעים לאזורים שלנו ומתחילים להשפיע עלינו. יש לנו גם דרך אגב נקודת סיכון מאוד גבוהה באזור של עזה. עזה כבר התייבשה, החבר'ה שם שותים מים מלוחים. צריך להבין שהמים זאת האנטיביוטיקה הכי משמעותית שיש לנו. אנחנו לא יכולים להתמודד עם מחלות בלי יכולת למים, לשטוף אותנו, לנקות כמובן. גם אסונות טבע, דרך אגב, זה נטל כלכלי עצום. אני קראתי מאמר לא מזמן ששלושת האורקנים האחרונים בארצות הברית,
פלוס 76 שריפות גדולות שהיו בארצות הברית בזמן האחרון, רק זה עלויות ישירות של 300 מיליארד שקל. תחשבו, שלושה אורקנים פלוס 76 שריפות שווה 300 מיליארד, צריך דולר, 300 מיליארד דולר. ואנחנו באמת מגיעים לידי כך שאנחנו גם לא יכולים באמת להתחיל לפצות את כולם. דרך אגב, אתם רואים את זה גם ארצות הברית, היום לא יכולה לטפל בכל נפגעי ההוריקן. מי באמת לא יכולה, כלומר, כלכלית, לא רק שזו סוגיה של סדרי עדיפויות והתעלמות כמובן מאוכלוסיות מוחלשות, הקצב הוא הולך וגדל יותר ויותר וכבר אנחנו לא יכולים לטפל באנשים האלה. וגם כאן בישראל יהיו אנשים שיטופלו כנראה טוב יותר וטוב פחות, אבל ככלל תהיה לנו בעיה. עד עכשיו, אני חושב קצת הצלחתי לדקלר אתכם קצת, נכון? קצת? אבל אני, אז זאת לא המטרה שלי. אני באמת חושב שלא רק זה מפחיד, אלא זאת הזדמנות באמת. אני רואה את התוכניות שפשוט יאלצו אותנו, אם אנחנו נרצה לשרוד, לשתף פעולה עם השכנות שלנו, גם בפרויקטים של אנרגיה, גם בפרויקטים של מים. כלומר, אם אנחנו באמת, יש לנו רצון חיים אמיתי, נצטרך כנראה לחיות בשלום עם השכנים שלנו. ואם יש לנו רצון חיים אמיתי, נצטרך לחיות בשלום גם בינינו ובין עצמנו. פשוט זה אילוץ, זה לא עניין של אהבה או משהו כזה, פשוט באמת נרצה, נצטרך להיות ביחד. תודה רבה לכם. שלום שלום, אני מאוד שמחה להיות פה. ההיבט שאני רוצה להדגיש בעשר דקות שיש לי זה לדבר על באיזה כיוון אנחנו צריכים לחפש את הפתרונות. אם אנחנו רוצים לעשות, נניח שיש רצון פוליטי ואנחנו מסוגלים לעשות את המהפך הגדול הזה, ואני גם אדבר טיפה בסוף על, או בהמשך, על איך אפשר לייצר את הרצון הפוליטי הזה, לכן אני במרד בהכחדה, אני חושבת שזאת הדרך. אז השאלה היא, אם אנחנו מצליחים ויש רצון פוליטי, מה אנחנו צריכים לעשות? ואם אפשר להתחיל לשקף הבא, אנחנו פשוט צריכים להבין שכל מה? צריך להבין שהצורה שבה אנחנו ממסיקים את הבעיות ומחפשים את הפתרונות נובע מסיפור מאוד מאוד לא נכון שאנחנו מספרים לעצמנו. ונניח שיהיה רצון פוליטי, חלק מאוד גדול מהכיוון הולך לכיוונים טכנולוגיים. איך נפתח כל מיני טכנולוגיות שגרמו לכך שאנחנו הכל נהיה באנרגיות מתחדשות במקום באנרגיה שזה בטוח כיוון נכון, אני לא אומרת, זה לא זה, אבל אני רוצה להגיד שזה ממש לא מספיק. וגם כל מיני טכנולוגיות, כיום מתחילים לפתח טכנולוגיות עצומות של לשאוב פחמן דו-חמצני מהאוויר ולעשות תהליכים של גאו-הנדסה. כי חברות האפרופוליטיקה, חברות הענק הללו, שהבינו שכבר ממש אין ברירה, אז יש מהדר, יש השקעות חדשות שאפשר לעשות. כשלא ירשו, באמת יהיה מס פחמן, משהו שימנע מתעשיית הנפט והגז להמשיך במה שהיא עושה, אז יתחילו לעשות גאו-הנדסה בקנה מידה מאוד מאוד גדול, ששוב פעם קבוצה מאוד מאוד קטנה של אנשים, תחשוב שהיא יכולה ככה לשנות את כדור הארץ. וקרדוב אמר את זה לפני כן, אנחנו לא באמת יודעים איך כדור הארץ פועל. מה שאנחנו יודעים בצורה מאוד מאוד ברורה, זה שאנחנו חיים על פלנטה שכל מה שמגן עלינו, זאת השכבה הדקיקה הזאת של האטמוספירה, שבלעדיה אין לנו חיים פה, ואנחנו לא יכולים לחיות בלעדיה. והרכב המאוד מאוד מוזר וייחודי של האטמוספירה שלנו, היא תוצר של החיים. ומה שאנחנו עושים זה לא רק משנים במשך מאז המהפכה התעשייתית בקצב מאוד מאוד מואץ את ההרכב של האטמוספירה, מה שאנחנו גם עושים, זה אנחנו הורסים את המערכת שמייצרת לנו את האטמוספירה הזאת. וזה הצד השני של המטבע, והוא נורא חשוב. ולכן השאלה איך אנחנו מגדלים את המזון שלנו, היא שאלה קריטית בתוך הסיפור הזה. החקלאות חייבת להשתנות מהקצה לקצה, והרבה יותר אנשים יצטרכו לעסוק בחקלאות, זאת תהיה חקלאות אחרת, זאת תהיה חקלאות מחדשת. חקלאות של regenerative agriculture, כזאת שמאפשרת לטבע להתחדש, ומאפשרת למגוון הביולוגי לשגשג. הרבה יותר אנשים יצטרכו לעבוד בזה, היא גם תהיה הרבה יותר מדויקת, הרבה הייטק יהיה בתוך זה, וגם הרבה שיטות מסורתיות. ואלה ההיבטים שחשוב לי להסביר אותם, ואני רוצה לתת טיפה קונטקסט, אם אפשר את תדלג את זה, כי דופור דיבר על הדברים האלה, גם על זה אנחנו נדלג, גם זה, תדלג על כל אלה. אני רוצה טיפה לדבר על נקודות על חזור שדיבר עליהם דוב. הדבר שבאמת באמת מפחיד, למה הצליחו להגיע לקונסנזוס של ה-350 parts per million, חלקים במיליון, שמכל מיליון
מולקולות שיש באטמוספירה, מה הריכוז שאפשרי של גזי החממה, אנחנו חייבים לרדת ל-350, אנחנו נמצאים על 415. והסיבה שהעולם הסכים שצריך לעצור ב-1.5 מעלות, כי מעל 1.5 מעלות אנחנו מתקרבים לנקודות האל חזור. צריך להבין, זאת לא נקודת אל חזור אחת. זה שהדוח האחרון, לא האחרון, ובינתיים עוד אחד אחריו, אבל הדוח של ה-IPCC ב-2018 דיבר על זה שנשארו לנו 12 שנה, וחוזרים על המספר הזה שוב ושוב. צריך להבין, זאת לא נקודת אל חזור, זו נקודות אל חזור, וכבר עברנו חלק מהן. כאשר מדף קרח מאוד גדול מתנתק, וזה כבר קרה, מאנטארקטיקה המערבית וגולש לו לתוך האוקיינוס, זה ייקח מאות שנים עד שהוא יגמור להיות מופשר, אבל העליית מהים הזאת, זה מומנטום שאי אפשר לעצור אותו. לכן הנקודות, נקודות טיפינג פוינט זה נקודות על חזור, שחלק מהן יוצרות שינויים מאוד מהירים, וחלק מהן יוצרות שינויים איטיים. אבל מה שברור לנו שאסור לנו להשאיר את זה לדורות הבאים, את המומנטום העצום הזה, וחלק מנקודות על חזור האלה משפיעים כבר עכשיו וישפיעו על חיינו מאוד מאוד בעתיד הקרוב. אפשר לעבור לשקף הבא? אז אנחנו מכחידים בקצב, הקצב שבו אנחנו מכחידים את הטבע הוא פשוט מטורף. 60% מחיות הבר בעולם פחות מ-50 שנה. תחשבו את הדברים האלה, זה פשוט לא ייאמן, הלאה. 75, אפשר לשקף הבא, 75% מהחרקים המעופפים נעלמו ברבע מאה. הרי החקלאות שלנו מבוססת על מאביקים, איך אנחנו נוכל לגדל מזון, איזה אסון עצום יקרה לאנושות אם אנחנו, המאביקים יכחדו. והדוח האחרון שיצא ממש ממש לפני זמן קצר, מדבר על מיליון יצורים שנמצאים, מינים שנמצאים בסכנת הכחדה. אפשר הלאה? אז אני רוצה להדגיש נקודה מאוד מאוד ברורה. הטבע, בטבע, האקלים של כדור הארץ כל הזמן משתנה, אפשר היה לראות את זה גם בגרפים שהראה לכם קודם דוב. אבל תסתכלו על הקו הישר שם למעלה. זאת התקופה שהציוויליזציה שלנו התפתחה. הסיבה היחידה שאנחנו הצלחנו לפתח כזאת ציוויליזציה, זה שהטבע היה טוב כלפינו. אפשר לנו יציבות אקלימית שאפשרה לנו לייצר חקלאות, וכל הציוויליזציה שלנו מתבססת על היציבות האקלימית הזאת. ומה שאנחנו משנים עכשיו, אנחנו לא הורסים את הטבע, אנחנו הורסים את הטבע, אבל לא במובן שאנחנו הורסים את הטבע, כי הטבע כבר ידע תהפוכות הרבה הרבה יותר גדולות והתאושש. הטבע מתקיים כבר למעלה מ-3.8 מיליארד שנה. אנחנו מגוחכים לעומת הטבע. מה שאנחנו עושים זה את התנאים שאפשרו לציוויליזציה שלנו להתפתח.